תוכנית זה היה לסיים את עוד זין, כן? גלשנו לכל מיני הערות פה. בואו נקרא קודם את זין. בואו נקרא את הבפנים, נדאג לסיים את זה, ואז נראה כמה נספיק גם מסביב. היה לי מחשבה, כאילו, בהקשר לכל מה שאנחנו מדברים פה הרבה עכשיו על התבוננות פרטית והתבוננות כללית, שמי שומע את השיעורים, מה שבעצם מה שמודפס בספר האפור זה התמליל של השיעורים שהרב לימד את זה. בדיוק על זה חשבתי שקשה לי, כל מה שהרב מלמד, רוב הספרי יסוד שיצאו חומים, אז הרב לימד אותם אחרי שהם הודפסו, הרב היה מלמד אותם בכוללים, בשכם, ביריחו, איפה שהיה כוללים. לא הכל יש לנו, כשברחו משכם, אז שרפו שם עם החשמל הערבים את כל המקום. ואז הם כבר הספיקו לשרוף שם את המקום כמה פעמים, כן? אבל פעם הראשונה שהם שרפו את המקום הזה, כי הרי ברחו בלילה, אז מדחת יוסוף, אתם זוכרים? מי שזוכר את זה. אחרי הדרוזי שהשאירו לו שם דימם למוות 4-5 שעות. אותם פושעים הם עדיין מולכים עלינו, כן? זה גנץ וברק. אהוד ברק היה מוכר, שולם חוזר, המתכ"ל אהוד ברק היה שר הביטחון. אז הוא היה דרוזי, לא יהודי, אבל שירו אותו שם ממש, לדמים למוות 4 שעות. סיפור נורא מעניין. 4-5 שעות, זה יותר, אני לא הייתי בעניינים. אחרי זה גם היה עם הרב ארלין, גם השאירו אותם את המטיילים שירו עליהם, השאירו אותם עד החושך. כן, ליבמן אז אחרי זה הלך ברגל. כשאני רואה שסיפורים, קודם כל שרפו הכל, אז גם היה שם ארכיון של קלטות שנשרף, אז הרבה שיעורים אין לנו. אבל מכל מקום את רוב השיעורים הרב לימד, עכשיו מצחיק כל איזה לימד. כי אם אתה רוצה להבין מה כתוב, אז כאילו שיעורים שהרב זה לא ברור שהם יעזרו לך. יכול להיות שמדובר, שהם רק... כן, כי אם כבר הבנת משהו, אז עכשיו זה כאילו... כן ולא, יש צד שלא, שזה מרחיב, וזה משהו כאילו... אבל הרבה פעמים זו תחושה שכאילו... אם לא הבנתי כלום לפני שקראנו, לפני שהרב לימד, אז עכשיו אני בכלל לא... זו דוגמה, חשבתי, שמעתי את השיעור, אז חשבתי על... שזו דוגמה, שהרב הכל זה התבוננות פרטית. כשהוא בא ללמד משהו, כמו שאנחנו יודעים עד היום, כמו שהרב עובר בשיעורים, גם פה זה פשוט, שדיברנו על זה פעמים, שכל התבוננות חייבת להתחיל בלימוד אינפורמטיבי, כאילו להבין מה כתוב. ובאופן פשוט, אנחנו לומדים עכשיו את הספר, אנחנו ודאי רוצים להיאחז בקומה הזאת. אבל כאילו אצל הרב זה לגמרי בלוע בתוך ה... עד כדי כך שזה יכול להיות שזה כאילו, מרוב שזה בטל בשער, בתוכן, בהתבוננות הפרטית, זה יכול להיות אפילו שזה מבלבל. עכשיו, הזכרתי את זה שכתבתי עכשיו, למדנו פה את המאמר איתה במדרשתיל, אם אתם זוכרים לפני כמה חודשים, אז כתבתי איזה ביור, שלחתי את זה לרב, אז הוא ביטש אותי, ממש ביטש אותי. אז... מה, מאיזה מקום? הוא לא הסכים שהוא... לא, זה מגושם מה שכתב. אז תיקנתי הרבה דברים. היה לי מחשבה... טוב שישור יהיה לילון נשמעת עם מי, מיכל בת חלילה. בדיוק עשינו סיום ש"ס בישיבה. עכשיו של משניות, כן. היום זה של זה מפרטיים. כן, עשינו סיום ש"ס של המשניות. אז שיהיה רפואה לרב. הרב השתחרר אתמול מהבית רפואה, אתה מעניינים? אני לא יודע, הוא היה מושפז עוד פעם, בשבוע. אף אחד לא היה בעניינים, אני גם לא ידעתי. עכשיו הוא השתחרר, שיהיה רפואה שלמה. גזונד, פריח ונשטרק. בריא, שמח וחזק. בעזרת השם. יצחק פייביש בן בריין אמר כאן, רפואה שלמה, ושכמובן פשיטה של כל השיעורים, ולא צריך להגיד, בגלל שלומדים את הדברים של הרב, אז פשיטה שזה בזכותו. אז סתם עשוי. היה לי מחשבה באמת, הכל קרה בשבועות האחרונים, היה מחשבה ש... הרב לא קרא את כל הביור, אמרת הרבה הערות מאוד מדויקות וענייניות, כן, אתה לא יודע להגיד, זה שהוא הקדיש לזה עכשיו הרבה שעות לקרוא את זה. אבל מהקצת שהוא אמר, עשיתי הרבה תיקונים, הוא העיר על רוח הזווית. למה נזכרתי בזה עכשיו? סתם כי מה שאני הרגשתי, זה מה שהכי הפריע לו, זה שזה כתוב נורמלי. ושהסברתי מה כתוב, כאילו בצורה מאוד מגושמת.
מרושמת, הכוונה בצורה מאוד נורמלית. כתוב פה ככה, הכוונה היא ככה. בלי נסיעת הפכים, אפשר להגיד ככה, אפשר להגיד ככה, אפשר להגיד ככה. כתבתי משהו קרי, משהו כאילו... שמרת את הסוד. עוד פעם, אצל הרב זה הרגת את הסוד, כאילו. במקום שזה יהיה משהו אלוקי שנושא בקרבו, באמת, כמו שהמאמר עצמו, כאילו מבחינתי, מה שהרגשתי זה מה שהרב מתכוון בגושם, שיש מאמר קשה, והוא סתום. אז צריך לעזור לאנשים להבין אותו, אז צריך שהוא לא יהיה סתום. כאילו, מבחינת הרב, סתמתי את המאמר, כאילו לקחת משהו שהוא, רבס שאמרו את זה, אמרו משהו אלוקי, משהו שהוא... כמו התורה שכפרטיץ יפוצץ סלע מתחלק ל-70 פנים. אתה תקעת בו מסמרות, שמעתי מהרב אישית כמה פעמים את הביטוי הזה שהרבי כתב לו, לא לקבוע מסמרות. הרבי כתב לו את זה באיזשהו הקשר, שבכתב עניין מסוים, הרב מאוד התעצם מזה, שמעתי את הביטוי הזה מהרב הרבה פעמים, שלא לקבוע מסמרות. שמעתי גם פעם ממשיח, שהגויים, יש להם עניין לקבוע מסמרים במשיח. כמו הנוצרים, מסמרות. אנחנו לא קובעים מסמרות. ביטוי כמו מסמרות זה כאילו... כן, זה כאילו לאנוס משהו, להכריח, שכך ולא אחרת. וכן, מסוימות, כאילו לתקוע את הקודש ברוך הוא, כתוב, שמצד אחד יהיו תפיס וכול העמים, הקודש ברוך הוא מתפיס את עצמו בגבול, בתפילין, אבל לדמן את תפיס בי, לא חס ושלום, לתפוס את זה כפשוטו, את הצמצום כפשוטו. לא שאין צמצום, אבל הוא לא כפשוטו. אז כאילו, אני בימים האחרונים, אני ממש מדבר בשבח הצדיק, אני ממש השראה ש... כאילו הרגשתי שכל הביטושים שהרב נתן לי על מה שכתבתי, בסוף מה... כאילו מה הוא ירד עליי? הוא ירד עליי שהוא לא רוצה שאני אכתוב כמו, אני רוצה שאני אכתוב כמו. אני ממש השראה ממנו. שכאילו, הוא רוצה להגיד שירד עליי, באמת הוא ירד עליי. אבל הוא אוהב ישראל, כתוב שמשה הוא אבן של ישראל היה, כן, ש... אוהב ישראל גדול. אני לא חושב בו בכלל, זה פשיט עלי. אז מה הפנינה בזה? שבסוף, מה הוא רוצה... כאילו, הנקודות העיקריות שחזרתי למאמר ולכתוב, כתבתי מחדש לפי ההערות של הרב, אז ראיתי שהנקודות שהכי היו גסות בעניין הזה, זה הדברים שאני הכי התאמצתי לכתוב ככה. כאילו שהכי בנתינת דעת, דווקא כתבתי אותם, כמו שהרב לא אהב. למה? כי הרגשתי שלכתוב אחרת זה נורא יומרני. כאילו זה נורא מה עכשיו. כאילו הפשט זה... אני נזהרתי אותם, מסביר מאמר של הרבי. נזהר מאוד, לא... כאילו, מה שאני חשבתי, לא להכניס את עצמך, כאילו מאוד מאוד להצמד לפשט. דווקא לדברים האלה, דווקא לדברים האלה, הוא מאוד מאוד... זה היה הדברים הכי בולטים, שהפריעו לו. שלא... אני מאוד מנהלתי מזה, שמה יוצא? שכאילו, שהרב רוצה שתהיה, הוא גם רוצה שתהיה רבה, הוא לא רוצה שתישאר קטן. שכאילו שאינו טובה, כתוב משה רבנו, שיש לו עין טובה לישראל. כל הנותן בעין טובה, נותן שכל מה שהוא קיבל בסיני, הכל הוא נתן. הוא לא קימץ, אדמו"ר אמצעי, ידוע בחב"ד, הוא הראשון שנשבע, יש לו לשון בקודס, שער הייחוד, הוא כותב שם. החסידים, שאני נשבע לכם, שכאילו כנראה הוא הרגיש או שהוא שמע, אפילו שמרעניינים, שהוא זכה לאכול ישר מהצלחת של אדמו"ר הזקן, ואני נשבע לכם שאני לא מסתיר שום דבר, הכל אני כותב, אני נשבע לכם. יש לשון כזאת, הולך רכיל בגלי סוד, כמו שרשב"י אמר על עצמו, אין סודות יותר. אני לא מקמץ, כל מה שאני יודע אני אומר. אינו טובה, משה רבינו הוא טוב עין. טוב עין הוא יברך, הוא צריך לברך. אז סתם היה לי מחשבה כזאת שזה... למה הזכרתי את זה? שבסוף, אבל אנחנו, כשאנחנו לומדים, אז אנחנו לא רוצים לוותר על הקומה הזאת, ובמידה רבה הקומה הזאת היא כאילו להסביר דברים בצורה שהיא בסוף מובנת, כאילו ליניארית, שאפשר להסביר, אז זה חשוב, אי אפשר, זה כתוב פה גם שזה חשוב, ואני גם פשוט שהרב לא רוצה לבטל את זה. נכון, כי בלי זה, אז אתה... אז באמת זה סתם יומרות הזויות, זה סתם משפריץ את הגיגך על שום דבר, כי זה ברור שכל שויט יכול לפתוח את התורה ולהשפריץ את הבדן שלו החוצה. והעיקר התורה זה פשיטה, הראשית של הכל זה הכנעה, הכוונה היא לכוון לאמת ולחפש את המיטה של תורה, לא להגיד מה שבא לי.
זה פשיטה, זה אומר, זה בכלל אין מדון שזה לא שהרב בא לשלול את זה. אז יכול להיות שהסימן הזה מודגש מדי, כי מרוב שהם מצטמצמים, אז כמו שכשמדברים על הצמצום לא כפשוטו ולוקות, אז תמיד יש נרבים כאלה להדגיש שלא הכוונה שהעולם לא אמיתי, העולם אמיתי, לשם העולם הכל אמיתי, הכל אמיתי. בסדר, לפעמים מרוב שמדגישים שהכל אמיתי, הכל אמיתי, הכל אמיתי, בסוף זה נהיה כפשוטו. אז כאילו צריך לאחוז את החבר'ה משתי הקצרות, זה תמיד ה... כתבת את זה, הפריע לך שהמערב יגיד את זה? אני אלך אדמת, אני לא העליתי בדעתי שהוא יקרה. ואני גם לא חושב שהוא קרה, הרבה. הופתעתי ממה שהוא כן קרה. גם שהוא ייתן דעתו להגיב, לא... אתה אומר, כאילו... אז זה הפתיע אותי, זה... מאז נזהרתי, אומר אותי. שם הוא יקרה עוד דבר. אמרתי, לי תן אחי זה שעכשיו אני רוצה לפי זה, יש לי הבת שלי בת מצווה עוד מעט. עכשיו הרב לא מרגיש הכי טוב, זה לא... לשלוח לו שיסתכל, הביטושים הקודמים, אני לא יכול להדפיס עד שאני אקבל. אמרתי, שמקסימום אני אשלח לו מספיק גרסאות, עד שימאס לו לקרוא, אז נדפיס. אני לא... אתה יודע איך הרב קורא כשהוא קורא? הוא העיר על ההקדמה, הוא פתח. הוא כאילו לוקח את הספר, והוא כאילו נוריץ את העיניים. לא, זה נראה שכאילו מסתכל באותו מקום במשך 10 דקות. זה לא נראה שהוא קורא. גם בהערות שלו, אתה רואה שהוא כאילו, אני ברור לי שהוא לא הפך יותר מ-2-3 דקות. נגיד, הייתי יושב, כשהייתי מזכיר אותו, אז הייתי פרסים פתאום, הוא היה מוציא את הספר, וככה מסתכל על זה, כאילו בורא. ניסיתי להבין איפה הוא קורא, לא הצלחתי להבין איפה הוא קורא. גם ההערות הם ככה, שאתה רואה שהוא לא יראה שום דבר, רק הוא תפס את עצם העניין, ממש. מה היה כל כך קטנה ששיניתי את כל רוח הדברים. אני מקווה שזה עכשיו יותר מחורבן. למרות שוב, לדעתי, רוב האנשים יקראו את הגרסה הראשונה, את הגרסה השנייה, לא יבינו מה. כאילו, יראו שיש שינוי, אבל כאילו לא. זה לא כמו שאיזה מקובל גדול קורא את זה ומעיר לך שפה יש טעות, או פה זה הובן לא נכון, כאילו איזה ביטוי שהוא לא... כאילו, גם ההערה של הרב נתפסה לי איזה ביטוי, אבל זה היה פשיטה, פשיטה, שזה לא... שאם אני אשאל את הביטוי זה לא יעזור, זה לא... איך הרבה זמן לחשוב מה הרב יקרה, אני לא יודע אם יום שמתו את המחדתו. בכל מקום, אז כמה הזכרתי את כל זה שבלימוד שלנו פה, אז אנחנו לא רוצים אבל להפקיר את החלק הזה, כי זה מאוד יסודי, בסוף להבין מה כתוב. אני לא עושה את זה, אנחנו מנסים להדגיש את זה, שהשיעורים של הרב, זה לא... כמה שהספר האפור הזה הוא נפלא, אבל יש משהו שאתה יכול, מרוב שאתה הולך לאיבוד בעיבונות הפרטית, אתה בסוף לא... בסוף לא הבנת מה כתוב פה, כאילו, מה מדברים בדיוק, לא הבנת מה מדברים. בסדר, אז זה רק היה לי איזה מחשבות שהיו לי פה בדרך. לפני כל שיעור צריך להזכיר שלומדים את השבית השם לנגדית תמיד. נכון, נכון, התבוללות כעת התבוללות פרטית, מה הדרך, כן, בסדר, אז אנחנו חוזרים הרבה. מקווה שהדברים בסוף גם מובנים, אני אקרא עוד פעם לפני. זאת אומרת ככה, עיקר כל בניין הוא יסודו, שעליו הוא עומד. הכל זה ההקדמה שרציתי להגיד שקודם כל היום נקרא את כל אות זין, נדאג לגמור את זה, אחרי זה נראה כמה נספיק מההערות, שנוכל להתקדם. אז הוא אומר ככה, עיקר כל בניין הוא יסודו, שעליו הוא עומד, והנה יסוד היסודות ועמוד החוכמות, ההקדמה של הרמב"ם, כמו שכידוע, הוא סוד שם הוויה ברוך. שזה בעצם הפתיחה לכל הספר פה, שזה כל ההתבוננויות פה הם בסוד השם, סוד השם נראה. שהוא הסוד המיוחד לנו, עם ישראל, בנים להוויה. כתוב חלק הוויה עמו. הנשמה שלנו היא חלק שם הוויה. אז אנחנו נצטרך להסביר קצת מה זה אומר. שם הוויה ברוך הוא, שם העצם שם המיוחד שם עבור השעת הזה התבוננו שבוע שעבר, התעכבנו על זה הרבה. 3 כינויים לשם השם, חיוונו אותם כנגד הכנעה ולמתקה חשמאמן. עכשיו, מה הוא אומר? זה שזה השם של השם, מה זה אומר שזה השם של השם? בלי ניכנס עכשיו כל הפרטים. שם, מה פשוט שם? שם זה כאילו זה ביטוי. כן, ביטוי של הדבר, כמו שאני, כאילו, יש לי שם, אתה קורא לי בשם, אז אני נמשך אליך בשם, כאילו זה יחס. שם, כמו שנסביר, זה כמו המילה אור בקבלה, אחד המילים הכי חשובות באור, באמת כתוב שהאור אינסוף לפני הצמצום, האור שקוראים במאור זה סוד שמו, שמו הגדול, שלפני בריאת העולם היה הוא שמו לבד, כתוב. שמה זה הוא שמו הגדול, שמו לבד? שמו זה האור אינסוף. מה כמה האור אינסוף? כי יש אותו, ויש את ה... כאילו יש אותו בעצם, ויש אותו כלפי. משהו כלפי. אז דיברנו על זה שבוע שעבר, על יחיד, אחד ואל, אם אתם זוכרים.
שדיברנו על שם היחיד. בכלל כשאומרים שם, לא זה שם היחיד מפורש, שם העצם. בכלל, מה זה שמות? יש שם. כמו שנגיד שלך יש שם. כשאתה לעצמך לגמרי, אז אתה לא צריך שם בכלל, כי זה לא מציאות בכלל, זה בטל. זה חלק ממך לגמרי. מצד שני, כמה שזה כלום, אז כשאני אומר את השם שלך, אז אני כאילו מושך, יש סיפור מפורסם מאוד בחב"ד, אתה סיפרנו את זה פעם, שפעם הצמח צדק, שהוא היה ילד קטן, נכנס לסבא שלו, אדמו"ר הזקן, והסבא שאל אותו, שאל אותו, איפה סבא? ילד בן 3-4, ילד קטן, השתעשע איתו, איפה סבא? אז הוא תפס אותו, הנה סבא, אמר לו, זה הידיים של סבא. תפס את כל הגוף, זה הגוף של סבא. הוא שהגיע את הילד. זה היד של סבא, זה הראש של סבא. לא, בסדר. כשהשע בסוף הילד ישתם, הם מסתובב, רח. מה זה? ככה מסופר, שעצם הצדק כשהגיע לדלת, אז הוא הסתובב, הוא אמר סבא, אז אדמור הזקן הסתובב אליו, אז הוא אמר לו, אי, סבא. הסיפור שאוהבים לספר אותו, מה זה שם? שכי השם, שאתה קורא לאדם בשם. שם זה אור, זה לא כלי? אז כי זה אור, כן, זה אור. זה אור, זה אור, כן. כאילו, אם אני אומר מה השם שלך אצלך, זה נקרא שזה האור אינסוף שלך, הוא לא קיים, זה גורן, זה שום דבר, אבל זה מגלה את כולך, כאילו, זה, מצד אחד זה הכל, מצד שני זה כלום. אבל זה לא, זה להפוק לעומת המושג עצם. זאת אומרת, העצם שלך, אז הכוונה ממש אתה, כאילו המהות, זה יותר ממהות, זה מי שאתה ממש. אבל כשאני אומר האור שלך, הכוונה שזה בכלל לא, לא אתה, לא העצמיות שלך. גם אם יש ריקור זה פה, אני עושה. כל החקיר בקבלה של מה, פשוט שהיה הוא שמו לבד, שניות. לא, אז כל החקיר בקבלה זה להסביר שזה לא שניות. אין בעיה להגיד שהיה הוא שמו. זה אפילו לא שניות, זה קדמון כקדמותו, וזה לא שניות, זה אחדות פשוטה לגמרי זה. לגמרי. האור בטל בעצם, שם אומר כמו זיו השמש בתוך השמש, שזה כאילו שזה שום דבר. שם כבר אפשר להגיד שזה הכוונה, זיו הכוונה, משהו ממשי שיוצא, שיכול לצאת. גם כשהוא קיים בפנים, הוא קיים כממשות בטל. אבל מי היה הביטוי? אם היה הוא שמו אחד. אם היה שמו, אז כלפי מי היה הביטוי של שמו? אז בבקשה מה הכוונה שזה כאילו יכולת, הוא העלם שאינו במציאות, זה הביטוי, שזה רק מה שהוא קיים ויכול. הוא היה קיים, הוא תמיד היה, והוא תמיד יכל. זה כמו להגיד יכולת, דומה מאוד למושג יכולת. זה לא, אפילו לקרוא לזה ביטוי, אי אפשר לקרוא, כי אין לי כאילו, זה מושגים מאוד מושתים. אבל זה כאילו, זה דבר שהוא לא... וזה ממחיש את זה, שבקבלה זה לא דבר שסותר, זה קדמון, יש לנו, שיגיד משהו שהוא קדמון, זה קדמון, השם הוא קדמון. שזה הרבה הרבה מאמרים, אחד ההמשכים החשובים בחב"ד, זה סמך פה עוסק בדבר הזה. ישוב, סתירות ברמק ובארי, איך הם התייחסו לכתר, ספירת הכתר. בוא ניכנס. בכל מקום, אז ה... למה הזכרנו את זה? שכאילו זה רק להגיד כאילו את המושג מה זה שם, שאומרים שם בשורש הכי גבוה. אז זה מה שהוא כותב כאן. כללות כל התורה כולה נקראת שמו הגדול. אז כל התורה כתוב, כל התורה שמותיו של הקדוש ברוך. מה הכוונה? כל התורה היא שמות של השם. הוא מביא בשיעורים, הרב מביא מה... קדמה לעולם, קדמה כאילו בקדימות בסדר. בערך, כן. במעלה, קדימות במעלה. נכון. מה זה אומר שזה הכל שמות? זה הכל פעם ביטוי, זה הכל מה שהשם מתבטא. הרב מביא שם מהגרא מאוד יפה, הרב מבינה, שהוא כותב שיש 4 מדרגות של שמות בתורה. גם י' כ' ו', שהמדרגה הכי גבוהה של שמות זה שם המפורש, שם העצם, שם המיוחד, י' כ' ו', כתוב בתורה. בדיוק עכשיו למדתי בהלכות נדרים, שאם אדם נודר בספר תורה, אז... אז אם הוא התכוון לנדור בגביל, לא נדר, צריך שבועה, שבועה צריך בשם השם, אחרי שבא בשם. אז אם הוא נדר, אם הוא נשבע בספר תורה, כמו שאומרים, לא, אסור להגיד ככה, כתוב שם בהלכה בצורה מאוד חריפה שאסור להגיד דבר כזה. אבל כמה שאסור להגיד ככה, אז כמה שאסור להגיד ככה, באמת על פי דין, כתוב שאם האדם שאמר את זה הוא עם הארץ, אז אומרים לו כאילו זה שבועה ומתירים לו את זה, מושיבים בית דין והכל.
אבל אם הוא תמיד רחם, אז באמת אם הוא נשבע בספר תורה הוא לא חייב. זה לא נקרא ישבע בהשם. רק מי שנשבע בהקדוש ברוך הוא, זה שבוע, זה חל. מי שנשבע בספר תורה לא חל, אבל אם הוא התכוון לשמות שכתובים בספר, שם יש הלכה, מאוד מעניינת, ניסיתי קצת לחקור את זה, בדיוק כבר השגחה פרטית היום למדתי את זה, לא קשור. שהוא אומר שסתם בן אדם נשבע בספר תורה, הוא מתכוון לשמות. זה שמות שכתובים בספר תורה. אמרתי זה ככה. אז אולי אפשר קצת, בדרך אפשר להגיד שמה הכוונה שלי. שכוונה שבמידה מסוימת כל התורה יש שמותיו של הקדוש ברוך הוא. הייתי התחלתי להגיד שהקרא אומר ארבע מדרגות, יש את השם המפורש, יש את הכינויים, יש את השבע שמות שאינם נמחקים, אלוקים, שין דל ידיוד, הוויה צבקות, צבקות הוויה, כל, יש עוד שמות, זה גם שמות שהם בפירוש מדברים על השם, אבל הם לא שם המפורש, הם לא מתקרב, כן? מתחת לזה יש כינויים, שעיקר הכינויים זה י"ג מידות, רחום, חנון, ערך אפיים, כאילו, שמופיעים הרבה מה שנקרא רחום, נקרא חנון, ומתחת לזה זה כל המילים שבתורה כולה. גם אם בתורה כתוב עץ ואבן, הכל שמות יש רק שזה נסתר. אפילו מיטבל בת מטבל. אפילו, לא, אחות לא תן תמנה, זה היה ביטוי. אפילו לאחות לא תן תמנה, קדוש בקדושת שמע ישראל ואנוכי אור האלוקיך. יותר מזה, זה כאילו, אפשר להגיד יותר פלא. על הגרש, זה שמות. אפילו אם כתוב בלעם או משהו, זה רשע, זה גם שם השם. כשזה נסתר, כן? הרב נמרוד, כן, נכון. אז אני מיד כששמעתי זה, חשבתי שבאמת אפשר להגיד את זה על כל מילה בעולם, למה רק בתורה? כאילו שיסתכל באורי טוב ורע על מה, או שעכשיו אנחנו עומדים שעל איכות ואמונה. אז באמת כל המציאות היא שמותיו של הקדוש ברוך הוא. שמות נסתרים. ואם יש איזה נס, רואים כמו שבקריאת ים סוף, אז בני ישראל אמרו זה כלי וענווהו, כי הוא רואים המציאות, האותיות מנחיכות את השם. זה שם המיוחד, שם המפורש, כתוב שהניסים זה משם הוויה. והטבע זה אלוקים בגימטרי הטבע. זה אבן מכיר תזעק. נכון, של עתיד לבוא, בדיוק. אז אם זה ממש האבן, האבן שהיא עכשיו, היום האבן היא שם אלוקים, היא מסתירה, אבל אם האבן כבר זורקת הוויה, אז כתוב שהיא עתיד לבוא, ורק כל בשר כפי השם דיבר. זה כמו שאתה אומר, זה כבר גאולה. כן, ברור שככה כתוב אותך, השם כי ענף תמיד, נכון? שיהודי לא חטא ולא יחטא. שיהיה מה לתקן. אבל לא בכוונה. אז הכל זה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. באמת כתוב שהצדיק, כל מילה שהוא אומר, ככה כתוב גם בספרים, שצדיק אומר רק שימס. אז גם צריך להבין מה הכוונה שאומרים שצדיק יש לו שמות הקודש. כמו משה רבנו שהוא הרג את המצרי בשם, שם המפורש, קבלה מעשית, לא פעם. לא צריך לגשם את זה. מה הכוונה? הכוונה שהצדיק, הוא על כל דבר הוא יכול להצביע. כמו שדיברנו אז, שם המפורש. דיברנו בשבוע שעבר, מה זה שם מפורש? זה מפורש לי, בכל דבר מפורש יש את השם. זאת כתוב שהצדיק, כל מה שהוא אומר, זה הכל שמות. הכל שמות של הקדוש ברוך הוא. נכון, עליהו, עליהו לתרופה. זה נקרא שמות. אז כללות כל התורה כולה נקראת שמו הגדול. אז התורה זה יחסית לזה, כל התורה זה שם המפורש. בהגרה מחלק בתוך התורה גופה. אבל אם אנחנו ניקח את זה עוד צעד, נגיד שבעצם, הרי כתוב שיסתכל באורי טוב ורע על מה שהכל כתוב, כל המציאות זה רק, כי התורה היא, כמו שאוהבים להגיד, זה הבלופרינט של המציאות, כן? הדפטראות בלשון חז"ל. אז כל המציאות היא שמותיו. באמת יחסית למציאות הגשמית, הממשית, העולמות, גם הרוחניים, אז התורה היא כולה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. לכן באמת, אני יודע, כל החכמי ישראל, כולם דורשים כל מילה בתורה, כאילו זה בפירוש מדבר על השם, זה פשיטה. גם מה שהגר"א אומר שהמילים הפשוטות בתורה, עץ ואבן, זה כאילו, זה נסתר, מה זה נסתר? נסתר לפי ערך התורה, לפי ערך לעץ ואבן האלה, זה מאוד מאוד גלוי שזה הקדוש ברוך הוא. אז כל התורה היא שמו הגדול, זה מה שהוא כותב. וכמה שבתורה גופה יש מדרגות, איפה כתוב השם, איפה זה לא, אבל באמת יחסית, אם חושבים על זה, אז כל התורה היא שמו הגדול. מה שחזל אומרים, שכל התורה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. כתוב על המשיח שהוא יגלה שכל התורה כולה היא שם אחד ארוך. מראשית עד לעיני כל ישראל.
שזה כאילו הכל ביחד שם אחד. מה שכל התורה זה הרבה שמות אלה. אז זה כאילו, גם הרב אומר את זה שם, שזה כאילו כבר עוד מדרגה. זה הקוצו של יהוד, מה שמשיח יגאל. שזה לא סתם שזה שמות, זה הכל שם אחד. הרב, אתה אומר שיהודי פשוט שנשבע בתורה מסתם הוא נשבע בשם השם. אז חשב. יהודי לא פשוט, יהודי חכם, אז הוא מכוון כבר שהוא נשבע בקלף, בעת. אז הוא יודע שזה לא, לא, אני לא רוצה להגיד שזה בהלכה, אני רוצה להגיד שלמה הסברה, זה היה סברה, סברה, זה היה נראה לי סברה מוזרה. יהודי פשוט הוא יותר מכוון. הנה חינם, אפשר להגיד ככה, לכן צריך להראות לו שזה אמיתי מה שהוא עשה. בסדר, נכון. זה רציצה לי, זה קשה לנו אם יש את זה שם בפשט, אבל שכאילו מה הכוונה ש... למה שאני אגיד שמי שנשבע, סתם היום בן אדם אומר נשבע בספר תורה. הוא מתכוון לשמות שכתובים שם, הוא פשוט, אולי... כן, כי מה הכוונה שהוא גם באמת כתוב שפעם היו מאיימים, פעם היה בבית דין לאיים בספר תורה. ככה כתוב שהיו או נשבועה בנקיטת חפץ, שהוא צריך להחזיק על נשבע ספר תורה. לא הכוונה שהוא נשבע בספר תורה, הכוונה שהוא צריך להחזיק ספר תורה, מאיים עליו, או שלכל הפחות הרמב"ם כותב שזה מקובל בכל הבתי דין, אפילו בימינו, שהבית דין שמשביעים אותו, הם מחזיקים את הספר, על כל פנים, כאילו, שזה לאיים עליו. כן, לאחוז חפצה, זה כתוב שאליעזר אחז בברית, כי זה היה החפצה של מצווה. אבל שהיום, אז ספר תורה או תפילין, תמיד חכם יושב בתפילה ונשבע, לא צריך לעמוד לאחוז ספר תורה, שבועת הספר. אבל אדם פשוט אוכל ספר תורה, אבל לא כמה שהוא נשבע בספר תורה. הוא נשבע בהשם, הוא צריך להגיד שם השם, או שזה לא שבועה על פי דין. אבל אם הוא נשבע בספר תורה, בביטוי, כמו שמקובל קצת היום, אז באמת הסברה פשוטה היא שהוא התכוון להישבע בשמות, כי שהוא יודע שנשבעים רק בהשם, שהוא אמר ספר תורה, אז כאילו היה לי מה הכוונה שהוא נשבע בשם? הכוונה היא שבאמת כל התורה היא שמות, זה באמת, כל ביטוי של השם. טוב, כל מקום, אז זה מה שאומר כאן, שכל התורה היא שמותיו של השם. אז לומדים תורה, כל הקורא, כמו שאומרים, לקרוא בתורה, מה הכוונה לקרוא בתורה? זה כתוב מפורש. שהכוונה לקרוא בתורה, שאני קורא להשם בשמו. קרוב השם לכל כוכב לכל אשר יקראו הוא באמת, אין אמת אל התורה, שמי שקורא בתורה הוא קורא את השם אליו. תבוא אליי. כמו שאני קורא לך בשם, מוישה, תבוא. וזה כי הוא ממשיך, כמו הסיפור של אדמו"ר הזקן, וכי הוא מושך החוצה את כל העצם של האדם. אז כל התורה שאני קורא, כל התורות שאני קורא בתורה, זה מושך את השם, זה קורא בתורה. כמו שאנחנו נסביר, לכן לימוד תורה זה יסוד ההתבוננות, כי שם אני קורא את השם אלה. אז הוא כוח הפנימי המקשר אותנו לעצמותו, לעצמות המהות אבינו שבשמיים ברוך. כבר בזוהר, השם הוויה הזה, זה מה שמקשר, זה הממוצע שמחבר, כמו שנסביר עוד רגע, את הנפש אותנו לעצמות השם. זה משהו פלא שצריך להבין את זה. מה היחס פה? אמרנו, כמו שאמרנו קודם, שהתורה זה אור. אז השם זה מה? זה עצם. ועצמות השם זה השם עצמו. תורה זה אור, זה השם שלו. תורה זה השם, השם של השם. אז מה מסתלק שאדם, מה שמחבר בין הנפש לגוף, בין הנשמה לגוף? קודם כל צריך להסביר מה זה הנשמה. מה זה הנשמה פה? אם השם זה העצם, והתורה זה האור, אז הנשמה זה נקרא, כמו בתניא, חלק. מהעצם, חלק אלוקא ממש. חלק בורא בנברא. כן. אז הביטויים המקובלים זה נקרא ניצוץ. כשאדם מת, כביכול... כמו במדורה, תחשוב במדורה. יש לך את המדורה. כל הקשר הזה בטל. זה בטל. תחשוב מה זה מדורה, יש לך מדורה. זה העצם, נכון? המדורה עצמה. עכשיו היא עושה אור, אבל גם מפעים ממנה... ניצוץ. כמו שאתה אומר, שאם זה מתרחק, קודם כל הגיץ הוא חלק מהממשות, הוא לא אור. אור זה דבר שאין בו ממש, הוא לא כאילו, הוא לא משהו. כן, הוא רק ביטוי, הוא שם של העצם. אבל גיץ, כאילו, הניצוץ, הוא משהו, זה נקרא חלק. שלא רק שהוא משהו, כאילו, כמו הביטוי המפורסם, שכל האוחז בחלק מהעצם, בעצם אוחז בעצם כולו, כאילו, הוא המדורה עצמה. דבר כזה באמת חלק, לכן הוא, אפשר להגיד שגיץ הוא גם אין בו ממש, וגם יש בו ממש. אפשר להגיד שאין בו. כן, אבל אם הוא מתרחק יותר מדי, אז הוא כלום, הוא יהיה. אז באמת הוא לא מנותק. כאילו גיץ, הוא עדיין מחובר לאש, רק לא רואים את החיבור. אם הוא מתרחק מספיק שהוא לא מחובר, אז הוא באמת קלה. בגלל שהוא בעצם חלק מהמדורה. זה משל, זה משל פשוט ומכוון, שמובא באינסוף מקומות. כאילו, מה זה רוצה להגיד? שרגש מי. זה לא סתם שמבין את המשל הזה, כי זה פשוט...
כל המשלים המאוד מכוונים, שמאוד מאוד דוברים בהם, זה תמיד המשלים שפשוט מופיעים בתורה. הדבר הגשמי היחיד שהתורה ממשילה את השם אליו זה אש. השם אלוקיך אש אוכל. מה זה דבר גשמי שהתורה ממשילה את הקדוש ברוך הוא? זה משל מכוון, כאילו צריך להתבונן בו. התורה היא באמת משהו, האש זה כאילו משתלשל ממשהו עצמי. עכשיו, זה כל המשלים בתורה, בקבלה, מקובלים, בחסידים, גם בחז"ל, זה הכל תמיד סובב, הרוב סובב את הציר. אור, ניצוץ, עצם, פתילה, שמן, הכל הכל סובב סביב, כי זה משל שהתורה אומרת אותו, שהשם הוא אש. זאת אומרת, השם הוא המדורה, ואנחנו ניצוץ, עכשיו, מה זה ניצוץ? ניצוץ, שכמו זיג, זה במדורה בל"ג בעומר, שאתה רואה אותו אף החוצה, הוא לא אף החוצה, הוא רק נראה בחוץ, הוא עדיין דבוק. גם פיזיקלית זה ככה, שהוא עדיין בחלק מחום המדורה, אם הוא מתרחק אז הוא כלום, רק נוצר איזה ריחוק, כאילו מדומה. עכשיו מה מחבר ביניהם? האור, כמו שזה. והאור, זה דבר שהוא אין בו ממש, אבל הוא קיים גם בעצם וגם בניצוץ. שבעצם העצם והניצוץ זה דבר אחד, כי הניצוץ הוא חלק מהעצם. וכידוע שכל האוחז בחלק מהעצם, אוחז בעצם כולו. זה המדורה עצמה, זה חלק מ... זה פרדוקס כל משפט הזה, כי עצם זה דבר שהוא לא מתחלק, מהכוונה עצם. אז להגיד חלק מהעצם זה כמו להגיד העצם עצמו, אבל בכל זאת זה חלק מה... זה מילה, זה ביטוי שמנסים להגיד להסביר מה זה נשמה. חלק ממשהו שלא מתחלק, מהכוונה נשמה. רק שהיא יכולה להתרחק. ואז מה שמחבר זה האור, אז יוצא שהאור, יש בי אור, ויש בקודש ברוך הוא אור. ככה אנחנו מתחבר, שזה כתוב בזוהר, זה נקרא, זה אומר ככה. כן, כן, שהתורה היא מה שמגלה, היא האור, היא שמות. אז במצווה יש צד שזה יותר עצם. כן, נכון. כתוב שהתורה זה איו וחיוי, והמצווה זה איו וגרמוי. צריך להסביר את זה, אולי בהמשך. אוקיי, אז נכון, אז זה גם שתי דברים, נכון? אז עכשיו, הנה הכי אמיר, מהות זה באמת דומה לאור, אבל יש שלוש ביטויים בעצם, יש עצמות, מהות ומציאות. השיעורים, אם אני לא טועה, זה מודפס שם, אז בדוגמה שהרב מביא, בשיעור, בהקלטה, אני לא קראתי, שמעתי בהקלטה, אז הוא החזיק את העת על השולחן, אז הוא דיבר על העת. זאת אומרת, זה כמו שאני אגיד על האבן הזאת, לא משנה, שיש את העצמות שלה. עצמות האבן זה כאילו רק אם אתה האבן, אתה יודע שיש לך עצמות. אנוכי, האנוכי של האבן. העצמיות, כמו שאתה קיים, יש לך איזה עצמיות. אתה בעצמך. אבל זה לא, אם אני עכשיו לוקח את האבן ואני עושה לו ניתוח מכל ההיבטים האפשריים, המסה שלו, הפיזיקה שלו, זה הכל, אני יכול לחקור את המהות, מה יש לי. אז כל התכונות של האבן, כל התוכן, מה זה תכונה? זה התוכן, זה הכל לא עצם, זה מהות. ועצמות הוא מהות. עכשיו, מה זה מציאות? מציאות זה רק מה שאני, אם אני מסתכל עליהם, ומה שאני רואה זה המציאות. מה שהוא נמצא החוצה. זה גם הפשט, מה זה הפשט? מציאות. הפשט מציאות זה שזה, איך זה נמצא לי, איך אני מוצא את זה. מה שהאבן, כן, איך זה נמצא. זה ממש חיצוני, המציאות. כי המציאות של הדבר, כלומר, עצם המציאות. ביטוי כזה שבוע. העצם זה רחוק מהמציאות. המציאות זה הפשט איך זה נמצא. העצם, העצמיות, הכוונה, הדבר כפי שהוא בעצם. עכשיו, באמת, אני לא יכול לצייר מה זה העצם של השולחן, בלי לדמיון שאני שולחן. כי זה לא גלוי, זה אפילו לא מהות. זה אפילו לא מהות הדבר. כי כל מה שאני יכול לחקור את השולחן, להבין מה זה שולחן, זה נקרא מהות. מה זה הדבר הזה? מה הוא הדבר הזה? וכל מה שהוא מתגלה לי בחוץ, אז שתי המדרגות התחתונות האלה זה שתיהן סוג של אור, כמו אור והערה. שהמהות זה האור,
העצמי, וההימצאות זה כבר הערה חיצונית, הערה כלפי חוץ. כמו שאני יכול להגיד לך, טכנית, שאתה מסתכל על השולחן, אתה אפילו לא רואה את השולחן, אתה רק רואה את השולחן בעין, אתה אפילו לא רואה את זה פה, אתה רק רואה את זה פה. וההימצאות היא לגמרי חיצונית. כן? המהות, אם אתה חוקר את השולחן, אז אתה יודע מה זה הדבר הזה, אתה לא יודע מה זה הדבר הזה. כן? לא את השולחן אצלך אתה חוקר. אתה באמת חוקר את השולחן הזה. אבל אם אתה מסתכל עליו, אתה אפילו לא רואה אותו, כאילו. אתה רק רואה משהו נמצא לך. זה ממש הערה חיצונית. עכשיו, העצם שלו, זה בכלל לא נגיש, זה נקרא עתיק, זה נעתק, כאילו, זה בכלל לא... אתה יכול להגיד שזה נקרא שזה בכלל לא קיים. אפור, אתה יכול להגיד שרק זה קיים, כל השאר זה לא קיים. רק זה באמת קיים. אז זה עצם, ושתי מדרגות של אור יחסי. רק שהמהות זה אור עצמי, זה האור שכלול בעצם, כמו שאמרנו, הוא שמו לבד. כאילו, שהמהות היא חלק מהעצמות. שבוע שבוע דיבר, הזכרתי שיש הסיעדרן של הרבה על ההקדמה של הרמב״ם שאומר שצריך להאמין שהקדוש ברוך הוא הנמצא הראשון, המיטת הימצאו, אז הכל, כמו שהרבה כותב שם, שהרמב״ם מסביר שצריך להאמין שהקדוש ברוך הוא העיר, מה הכוונה, שם מעצמו מציאס. אבל זה הכל למטה למטה הדבר הזה. בשום מקום הרב לא כותב שצריך להאמין שיש דבר כזה השם, עצמות, ומה מהותו. זה פשיטה. מה שהשם עשה מעצמו מציאס. גויסם מציאס. השם כל כך ענב שהוא גם מוכן לעשות מעצמו הקלעי למציאס. מציאות קטנה. טוב, אז כמובן בזוהר הקדוש, עכשיו להסביר מה זה נקרא שהתורה בעצם, שהיא המקשרת מחדש, או מגלה, יותר נכון להגיד את זה, מחדש את הקשר של הניצוץ עם העצם. מאור נקרא לפעמים. זה אנשים חיים בלי יניקה מהתורה? זאת אומרת שניקה עד הסוף. מתים, זה כרי שחיים בחיים קוראים מתים, אבל באמת, איך הם חיים? יש להם יניקה בחיית אחוריים כתוב. כן, אז כן, אז גם הרבות וגם אין דבר כזה בלי יניקה. באמת, מישהו אין לו יניקה, באמת הוא לא חי. אין דבר, יש יהודי שאין לו יניקה. להפסיק להניק, בטיפור. אז אתה אומר שזה הכל איתה. יש דברים שוודאי צריך להפסיק להניק אותם, ואז הם לא יהיו חיים. עוד פעם, כל מי שעיניו בראשו רואה את הדבר הזה. זה פשיט, זה לא איזה חידוש גדול של הקבלה, שאם אנחנו לא נעניק את הקליפ, היא לא תהיה קיים. זה משהו שאפשר למדוד אותו בתקציב המדינה כל שנה, זה לא איזה משהו שהוא, זה אמירה רוחנית. אני יכול להגיד לך בדיוק איפה, אז זה יותר גשמי מגשמי. זה לא, זה דברים פשוטים. על יהודי זה ודאי לא נגיד ככה. ולכן על יהודי זה יותר סתום. על יהודי קשה להצביע איך הוא יונה, כמו ברוך השם הוא יונה. טוב, אז תלת קישרי מתקשרי עם דה בדה, ככה זוהר אומר, ישראל מתקשרן באורייתא, ואורייתא וקודשא בריחו וקובו סתים וגיא, אז כבר פה יש דיוק מפורסם בחסידות שכזה שמקשים. מה הפשט פה שהזוהר רוצה להגיד? כמו שאמרנו שהתורה היא הממוצע שמגלה את הקשר, שמקשרת בעצם בין ישראל לקדוש ברוך. אבל אם מדייקים, אז כתוב תלת קישרי. אם התורה מקשרת בין שתי דברים, כמה קשרים צריך? שתיים. אז אתם מדייקים, מה זה תלת קישרי? אז שלוש קשרים. שמה הפשט? הפשט שבאמת יש קשר בין ישיר, כי התורה, העצם הוא אחד, או שאין קשר בלי התורה. התורה רק מגלה את הקשר. יש תלת קשרים, יש קשר עצמי בין ישראל לקודשא בריך הוא. אבל זה מתגלה על ידי שישראל מתקשרים בתורה, והתורה מתקשרת בקודשא בריך הוא. אז לכן יוצא תלת קשרים. שלוש קשרים, כן? אבל הקשר הכי נעלם, הוא גם הקשר הכי עצמי, זה מה שהניצוץ קשור לעצם, למדורה, למאור. אבל האור, הוא מתקשר גם עם הניצוץ וגם עם עצם, ואז ככה הוא מגלה את הקשר העצמי. כן, זה הפשט, תלת קשר. רק שקשר אחד הוא נעלם, מה כמה שצריך את התורה, אז למה אומרים שהתורה צריך את התורה להתקשר? הכוונה שצריך את התורה בשביל לגלות. התורה מגלה את זה, התורה היא גילוי, תורה אור, תורה אור. כן, את הקשר עשיתי. זה מה שהוא יגיד כאן. גם פה בהערה, אז הרב מעריך שבזה גוף, איך עושים את ההתקשרות הזאת, יש כל מיני שיטות. שאפשר להגיד ש...
משתלשלות העולמות, אז זה כמו להגיד שהגליה של הנשמה מתקשרת לסאטים של הנשמה, ואז הסאטים של הנשמה מתקשרת לגליה דאורייתא, גליה דאורייתא לסאטים דאורייתא, סאטים דאורייתא לגליה דקודשא בריך הוא, וגליה דקודשא בריך הוא סאטים דקודשא בריך הוא. הרב מתבטא שם שזה הסתכלות של מסנגד. למה? כי זה גורם איזו השתלשלות פשוטה חיצונית. וגם זה אומר שכאילו אני בסוף הסאטים שלי, המקסימום שלי מתקשר לגליה של התורה. רק התורה, בתוכה אני יודע שיש איזה סאטים דקודשא בריך הוא, אני לא מתקשר עם זה, חס ושלום, אני עומד נסתר. אבל זה לא ככה מסבירים בחסידות, ההסבר עמוק בחסידות האמיתי, הוא שסאטים של הנשמה, שגליה של הנשמה מתקשרת בגליה דאורייתא, שהחלק הגלוי שלי, כמו ההתנהלות שלי, האישיות שלי, המציאות שלי, אז מה הקשר הגלוי המציאותי שלי להשם? בגליה של התורה, בגופי ההלכות, בשמירת תורה ומצוות, וסאטים דנשמתא, הסאטים שלי מתקשר לסאטים דקודשא בריך הוא. מתקשר דרך הסאטים של התורה, וכך לסאטים של קודשא בריך הוא. כלומר שזה שתי התקשרויות שמתחוללות בו זמנית. כן, שאני מתקשר עם הגליה שלי, זה כמו שאלה איך לומדים תורה, אז יש אחד שכמה זה מסנגד, מסנגד זה אחד, מה אומר שצריכים ללמוד נסתר? לא, זה סתם, הוא צדוקי, הוא לא מסנג. רק מה, הוא אומר שקודם צריך למנות פרקיוסו שעשו פוסקים. שקודם כל צריך גליה. ואז מתוך הגליה, אולי וכולי, נגיע מתישהו לסאטים, בדרך כלל זה גם לא קורה. מה יגיד החסיד? יגיד, לא, שמההתחלה צריך את הגליה לקשר לגליה, ואת הסאטים לקשר לסאטים. זה בכלל לא סותר, עד רבה, זה הבא גליה לגמרי. שצריך ללמוד גם ניגלה וגם חסידות, גם קבולה, שצריכים ניסתא וניגלה, שאני חייב, אם אני לא לומד ניגלה, אז באמת אין לי כמו כמצוות, תורה ומצוות, אז אין לי קשר גלוי פשוט למציאות שלי עם השם, אבל מצד שני, אם אני לא לומד ניסתא, אז אין לי קשר לסאטים, הסאטים שלי, הסאטום שלי לא קשור, יכול להיות אחד שהוא קשור עם כל המציאות שלו להשם, אבל הסאטים שלו, הוא חס ושלום, אנחנו באמת להיות היהודי כזה, אבל כאילו בחוויה שלו, זה כמו שבחבא, זה מאוד מאוד זלזלנו תמיד בביטוי לצאת ידי חובה. אני מקיים יויצא זין, השולחן אור דקאית, שהוא רוצה לקיים מצוות, יויצא זין. עכשיו יכול להיות שהוא זם, לא סתם משוחרר. כאילו הוא פרום מאוד, הוא חזונישניק, הוא מאוד בריסקר. אז כל היום הוא, אבל בסוף הכל, אם יעשה הכל כמו שצריך, אז הוא יוכל להירגע ולהתפנות להיות עצמו. להיפטר מהקדוש ברוך הוא, יכולים להגיד, שמי שפטור, שהוא מתפלפל, מתפלפל, בסוף יגיע למסקנה שהוא פטור. מה כמה שהוא פטור? שהוא נפטר מהדבר. טוב, אבל עצור. עכשיו מגיעים לשנת שמיטה, הסיפור שסיפרתי 20,000 פעם, על ישראל אריאל, שכל היה לפני, אולי זה היה לפני 7 שנים, או שזה היה יותר. נפטר לפני 7 שנים, לא? שנת שמיטה, ויכוח על איך עושים, מה עושים, תמיד זה מתעורר סביב עבודה עברית. הפתרון הכי פשוט זה כיוון נוכרי, אבל לא רוצים לחזק עבודה. מתפלפלים, מתפלפלים, מתפלפלים. באמת, מה שקורה בדרך כלל זה שככה גם הבנאצים החרדים וכו', באמת, בגלל שיש בזה כל כך הרבה קושיות, ככה, כמובן שדווקא הרב קוק הוא יותר מחמיר בדברים בדיני שמיטה, מגדולי הדורות האחרונים האמיתיים שעסקו בזה, אז הרב קוק הוא אחד ה... בולטים, תחיית היישוב בארץ. הוא החזון איש, עסקו בזה הרבה. זה... מישהו פעם הסביר לי עכשיו לא מזמן, אני דיברתי את זה עם איתיה, שבגלל שהרב קוק התיר יותר מחירה, החזון איש אסר יותר מחירה. עד היום זה בעצם המחלוקת הכי גדולה והכי מפורסמת. בגלל שהרב קוק התיר את זה, אז הוא גם מאוד מאוד החמיר בלימוד של דיני שמיטה. חזון איש, בגלל שהוא החמיר בזה, אז הוא היה חייב למצוא המון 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 פתרונות. אז יוצא שבשיטה, בדיני שמיטה, החזון איש הרבה יותר מקל מהרב קוק. בגלל שהוא אסר יותר מחירה, אז הוא היה חייב למצוא פתרונות. אני לא מתמצא בזה. בכל מקום, אז כאילו, אז שמעתי מישראל אריאל, שאומר שטוב, כאילו, שבגלל, כי דנים, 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 בסוף אתה אומר, זה לא מסובך, ולכן אנחנו נקנה יבול נוחי. לא טוב, יש יהודים שיש להם תרייג מצוות, יש יהודים שיש להם תרייג בעיות. מה זה? לא יודע אותי. זה
זה נורא מסובך, נורא מסובך, איך ניפטר מהדבר הזה? נקלע אימון נוחי, כאילו. בסוף זה תיק שצריך לי... בסדר, יש... אני גם אוכל, יש צד במנטליות של עבודת השם. מי שחושב כל הזמן על גליה, רק על ה... אז יכול להיות שהסאטים שלו, מה הכוונה, שכאילו האישיות שלו בינו לבין עצמו, היא חס ושלום, היא באמת מנותקת מהשם. עכשיו יכול להיות שהאישיות שלו היא באמת לא, זה לא משהו מפותח כל כך, לא? בסדר, אבל בסוף, מי הוא, לא קשור, המציאות שלו קשורה להשם. יכול להיות שהוא, פעמים הוא בריסקר, אז הוא חי את המציאות שלו כל היום. אבל עדיין, העצם שלו, הסאטים שלו, אם הוא לא לומד סאטים דאורייתא, כתוב שמה זה בעדי ביטוי, בעיקר במסירות נפש, דיוני היחידה שבנפש. שהנכונות למסור את הנפש על קדושה, על הקדוש ברוך הוא, זה בא מהסאטים. לימוד פנימיות התורה דווקא, שיטה. גם דוגמה שברוסיה, אז תמיד החסידים, יש המון המון סיפורים כאלה, על איך שהייתה מסירות נפש האמיתית, תמיד ראו מיהודים, פשוט לא מרבונים, יש סיפור מפורסם, שרב מנדל פוטרפס, שמעתם עליו מסתובב, עוד מעט היורצייט שלו, היה משפיע גדול מאוד בדור האחרון בחב"ד, היה 10 שנים בסיביר, היה מבעלי המסירות נפש הגדולים של חב"ד ברוסיה הסובייטית. בסוף שם תפסו אותו על כל המחתרות שלו, והגלו אותו לסיביר, הוא שרד את זה, ועלה לארץ, היה משפיע בכפר חב"ד, של הישיבה בכפר חב"ד, מאוד מיוחד. סיפר פעם סיפור, שהוא אמר שלא זוכר איזה עיר זה היה ברוסיה, שכשהתחילו כבר להדק את החנק, אז כבר היה בתי כנסת, נשאר בית כנסת אחד, אז ממנו כל הקהילות התאחדו לשם. זה היה שתי חדרים, היה חדר חסידי, חדר, שתי מניינים מקביל. אז הוא אמר שהוא ראה את זה בעיניים שלו, סיפור, איך היה עובד, היית מקבל עבודה מהממשלה. והיית חייב ללכת לעבודה הזאת, לא היו שואלים, היה לך סרטיפיקט, זה היה עבודה שלך, והיית מקבל שם תלושי מזון, מי שלא הלך לעבודה, דרך הטבע זה לא היה אפשר לחיות, זה מסירות נפש כפשוטו, זה באמת. אז הוא אמר שהרב של הבית כנסת הלא חסידי, אז הוא קיבל עבודה להיות כרטיסן בטרם, בקרונות, הרכבת הקלה, מה שנקרא, כן? החשמליות שעוברות ברחוב. עכשיו צריך לעבוד 7 ימים בשבוע, כמובן, להתחמק פעם, פעמיים, כמה אפשר, עד שהוא למי שסוגרים עליו פה. ועשה חשבון לעצמו, כל הפלפולים, עשה זה מהלך הסבך, רשות הרבים דאורייתא דרבנן, הם כולם גויים. כל הבעיה שלי זה רק, הם ינקמו, כל הבעיה שלי זה רק טילטול, ספק אם זה רשות הרבים, דאורייתא, 60 ריבוע, יש הרבה שיטות וזה וכו' וכו'. אז ככה, גם אחרי כל הסבור הסבך, זה עוד בלי להידרש לזה שזה פיקוח נפש, וזה לא חלק פתאום. התיר לעצמו, זה היה חייב לך עובד. סיפר לו סיפור שהוא ראה בעיניים, שפעם אחת אותו רב כנראה לא יודע, איחר את הזמן, משהו, ולא הספיק לעבור בבית, הגיע, היה לו שיעור עין יעקב. בין מינכן, מה הרימו את זה שעה בסכול, כל שבת? הגיע ישר מעבודה עם התיק של הכרטיסה על הכתף. מה שהרב התחיל ללמד השיעור, היה שם איזה יהודי פשוט אחד, הגיע השיעור הזה, מה שהיהודי אומר, יושב, מסתכל, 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 כאילו. עד כאן נופל לו אסימון, כאילו. שהוא קם וצעק על הרב, גירש אותו ובושת פנים שלו, שרב שמחלל שבת לא ילמד שיעור בכנסת הזה. מה שהוא ראה בחוש, מה שכתוב בחסידס, שיהודי פשוט מתגלה אצלו יותר עצם הנשמה מאשר עושה את המתרחה. בסוף אחרי כל החשבון, זה כמו שם כל סיטואציה של מסירות נפש, כל אחד מבין את זה, שכאילו האדם לא זורק את עצמו לאש, שהוא חשבן את זה, עד רבה, כמה שהוא יחשבן את זה יותר, ככה פחות סביר שהוא יעשה את זה, כי זה משהו שהוא, כמו שהתורה אומרת, ונקדשתי בתוך בני ישראל, כי זה קורה מאליו, מאליו וממילא. עד כדי שדווקא מי שיש לו הרבה גליה, יכול להיות שזה מסתיר על הסאטים שלו. אז אם לומדים סאטים דאורייתא, אז זה מקשר את הסאטים של הנשמה עם סאטים דקודשא בריך הוא. אבל אם לומדים רק גליה דאורייתא, אז יכול להיות שהסאטים נשאר רדום. זה ככה מסבירים פה את הדבר. עכשיו, מבחינת סאטים דאורייתא הוא סוד שמו הגדול. אז מה שהתורה היא השמות של הקודש ברוך הוא, זה הסאטים. מה מסתתר פה? שכל הדבר הזה זה רק הקודש ברוך הוא, זה רק השם מביע את עצמו. אבל כמו שאמרנו, שזה, אם לוקחים את זה, זה לא רק התורה, זה גם המציאות שנבראה על ידי התורה, זה גם כך. המקשר לבחינת סאטים דישראל, שזה היחידה שבנפש, כמו שהתבהר לכמה, לבחינת סאטים דקודשא בריך הוא, לבחינת יחיד ממש, עצמותו מאותו, כמו ביטוי בהושענות, יחידה לי יחדך, חבוקה ודבוקה בך.
מתיקון היסוד נמשך ובא כל פער הבניין, במזיגה נכונה בתואר, במראה ובקומה. צריך להסביר את הביטויים בהמשך, ובהתקבלות כל ריבוי פרטיו יחדיו עד שחי ממש בחיי החיים הווי ברוך הוא. אז מי שמתקן את סוד השם, בסתים וגליה, כל סוד הווי היפי זה, זה הכל סוד הסתים של התורה. מה שמגלים בכל דבר, שזה שם השם, הכל זה מה שהשם מבטא את שמו, מבטא את עצמו, אז הכל זה שמות של הקודש ברוך הוא, ועד כדי כך, שכמו הצדיק הכי גדול, זאת אומרת, עושה מכל דבר שם המפורש, זה מפורש, זה המתקה, זה מה שהיה מתגלה בזמן הבית, מי זוכר שבוע שעבר, כשהיו אומרים את שם המפורש, אז כולם היו אומרים, ברור שהם כבוד מלאכותו לעולם ועד, שזה עד הוועד, עד חילוף הדבן, עד המציאות הגשמית, זה הכל אלוקות. כל ישראל היה מתגלה בית המקדש, היום אותותינו לא ראינו, אבל הצדיק האמיתי הוא ודאי רואה את זה ככה, וכל לימוד הפנימיות, מה שנסביר את זה עוד מעט, היום לא נספיק, אבל כאילו זה כל המהלך פה של מה זה התבוננות, שההתבוננות היא מה שהיהודי עובר מהלך, שבסוף הוא מסתכל על המציאות, והוא רואה נוכח פני השם, כאילו שהוא עומד נוכח פני השם. ובאמת בהמשך שיש שלוש שלבים של התבוננות. כל יהודי פשוט או? כל יהודי, כל יהודי. צדיק זה ככה. זה לעבוד, כן, זה העבודה של התבוננות. שיש בזה שלוש שלבים, כמו שהסביר, יש לימוד, שזה כמו שאמרנו, זה הצד שהרב ירד עליי. זה צד, כי צריכים, קודם כל צריכים ללמוד את החומר, זה אפילו לא התבוננות, זה לא נקרא התבוננות בכלל, זה רק כאילו להכיר את האינפורמציה. אחרי זה יש התבוננות לפני התפילה, ככה הרב הריאץ קורא לזה, והתבוננות בתפילה עצמה, שהתפילה עצמה, שזה שפחי ליבך נוכח פני השם. שעומדים נוכח פני השם כנוכח, זאת אומרת שהמילה הכי חשובה, הדבר הזה זה בסוד, אני הוא אתה. ככה כתוב, שגם במובן למה הרב יורד על זה, שכל הלימוד, השכל, זה הכל בחינת אני. בסוף, אני מבין, זה בסוף בן אדם מתעסק עם עצמו בהבנה שלו. אחרי זה, זה חייב, זה מוכרח, כי הוא חייב לדעת את העסק מבפנים ובחוץ, כי הוא חייב ללמוד את הסוגיה, כמו בניגלה, ספץ. רק אחרי זה אפשר להתבונן, אבל להתבונן זה לראות שזה הוא. אבל עדיין זה הוא, מה זה הוא? זה כאילו שיש איזה עניין שאני מתבונן. אבל אתה, זה לא נוכח לי. אתה זה המילה הכי חשובה בתורה, בתפילה, כתוב בכל מקום בחזות שהמילה הכי חשובה בכל התפילה זה אתה. ב-18 כשמתפעלים, כתוב שהמילה שהכי חשוב לכוון בה זה אתה. ברוך אתה השם. זה המילה שמופיע הכי הרבה פעמים. כן. כמדבר לנוכח. מה זה תודעה של שם המפורש, שאני יכול להסתכל. כשהבנתי איזה עניין, למדתי איזה עניין, בוננתי בו, אני פותח את העיניים, כמו שהרב אמר, רק לפתוח את העיניים. ואני רואה שזה ככה. לא, שום לא צריך להשתנות טכנית, כן? אבל שרואים שפי השם דיבר, כמו שאמרתי, זה בעצם זה גאולה, זה משיח. משיח זה משהו פיזי. אין בשר. היום זה לכל הפחות בין השכל שבלב. זה סוד ההתבוננות. אני רוצה שכל ההתבוננויות זה בשמות, בשמות השם. כמו בקבלה, אתה קורא כתבי אריזה, אז כל הייחודים, הכל זה שמות השם. כששם זה מנוסח בצורה מאוד טכנית, אז אנשים כערכנו קשה להבין מה הוא רוצה בך. אבל זה גם החסידות זה ככה. זה כל ההתבוננות, זה לראות איך שכל מציאות, וכל דבר בתורה, וכל דבר בעולם ממילא, זה הכל שמות שהקודש ברוך הוא, כמו שהקודש ברוך הוא מביע את עצמו. כמו שאני מדבר, אז כל מילה פה זה מביע אותי, כל שמות שלי. אתה שווה לכם. הרב כותב שם שלצייר התקשרות סתים בסתים וגליה בגליה זה חן. זה סימטר. צייר שזה רק השתשלות, זה מגושם. פעם הרב הסביר לפני הרבה שנים שיש ארבע מילים של שם הוויה הרגילים. אב סג מפה. כן, אב סג. אז אם מחברים את כולם זה 232, ונחלק את זה לארבע, הממוצע יהיה חן. אז החן, אז אם ארבעתיים... חן חדלה. אז אכן הוא הנשמת עד המרכבה, כמו המרכבה במשה רבנו, אז זה היה משה רבנו של המרכבה. שיוצא שכל כאילו הערך הממוצע, שכל שם שווה חן בעצם. אבסג מבל בעצם, כי הרי זה מספרים אבסג מבל. זה 72, 45, 52, אבסג מבל, זה גימטר. אז בעצם יוצא שזה, לפי מה שאתה אומר, שבעצם זה ארבע, זה כולם חן. באמת כל אחד חן, זה ארבע פעמים חן. יש אתכם. טוב, בסדר, אז סיימנו עוד, כל הכבוד.